בוא כבר. זה כואב אבל. איך אני אצא? אתה יודע שצפיתם בשלושה דברים שאפשר לעשות עם? הפסק שינה. תעשו לייק. תגיבו, ואם לא. אז אתה מוריד. אוקיי. אני עבדת. אתה הולך שם. לא, אני לא מוצא. אוקיי. אקשן. לא התכוונתי לזה, אבל... כן, משקפיים! נשים של היום. תעשי כפיות. כך. מה? לא התכוונתי לזה. די! צחקנו, מה אתם צוחקים? מה אתכם? אני לא יכול. אקשן. 3! 2 אקשן. אוי סליחה. דבר שלישי, כמו שרובכם עושים. וואו! מה אתה עושה? מה אתה דפוק? ילדים צופים בנו! זה! מה אתה עושה? מה אתה דפוק? הוא לא מחכה! אקשן. תוכן. דבר שני. מה עשינו? נכון, דבר שלישי. מה לא עשינו? עכשיו אתה פותח את זה ומחפש. נכון. ואתה אומר בוא רגע, תמשיך. אליאן, בוא רגע. רגע. לא התכוונתי לזה, אבל בסדר, אתה רוצה? משקפיים.